המסע לחקר הגותו של הרב זקס, הצגתי לכל משתתף את אותה שאלה דומה. מהי לדעתך תרומתו המשמעותית ביותר של הרב זקס לחברה הישראלית ולחברה הכללית? התשובות שסיפקו המרואיינים הציגו קשת רחבה של נקודות מבט. בשל אופיו האקדמי והייחודי של הקורס הנוכחי, בחרתי למקד את הדיון במספר תחומים מרכזיים, המאפשרים לבחון את האופנים שבהם מורשתו של הרב זקס ממשיכה לעצב את השיח האינטלקטואלי העכשווי, ולתרום להבנת היחסים המורכבים שבין מחשבה יהודית, אתיקה וחברה מודרנית. הביקור בבית ספר זקס מורשה בלונדון נועד לא רק לחוות את מורשתו של הרב זקס בצורה מעשית, אלא גם לבחון כיצד רעיונותיו הפילוסופיים והחינוכיים מקבלים תרגום קונקרטי לשדה החינוך. Okay, so here's our Jewish history timeline. It starts with Briat HaOlam creation and goes all the way through to the modern state of Israel and to Saks Morasha and Finchley. במפגש עם גדעון רסטן, אחד המחנכים המרכזיים בבית הספר, עלו הערכים והעקרונות המנחים את תפיסת החינוך במקום. שילוב בין מחויבות מוסרית עמוקה, גיבוש זהות יהודית איתנה, וטיפוח חשיבה ביקורתית ואתית בקרב התלמידים. Here at Saks Morasha, we have a very key value, which is our smart value. Simcha, Midot, Achdut, Ruach, and last but definitely not least, Torah and keeping mitzvot. And these are what we try to instill. בית הספר מהווה דוגמה למימוש חזונו של הרב זקס, הרואה בחינוך לא רק אמצעי להעברת ידע, אלא כזירה לעיצוב אישיות, זהות ואחריות חברתית. המורשת של הרב זקס מציעה מודל ייחודי של מחשבה יהודית עכשווית, כזו שאינה מסתפקת בתיאוריה, אלא חותרת להשפיע על המציאות החברתית, התרבותית והחינוכית. Just as religions were building a welfare state before there was a welfare state, so now and in the future they may help sustain a welfare society in areas where the need for help is greater than the ability of governments to provide it. They act as a counter-voice to the siren song of a culture that sometimes seems to value self over others, rights over responsibilities, and success more than service to others. I therefore commend the government for its support in bringing Britain's many faiths together in acts of volunteering. I urge it to consider further ways of valuing the formidable altruistic energies of our faith communities for the good of all of us together. כתביו, נאומיו ורעיונותיו מהווים עדות חיה לכך שהגותו אינה רק נחלתם של חוקרים ואקדמאים, אלא תשתית אינטלקטואלית המשמשת השראה לשיח רחב היקף מעבר לגבולות הקהילה היהודית.